Yeshiva World. דריכה במקום זה צהדת נסיגה. יחק אחרו ירידה. אלא צריך עושת עצמו חצי חצי. 50-50, כמו שאומרים. חציו חייב, חציו זכאי. כזה בעין בעין, מה מבקשים ממך? רק מצווה אחת תעשה, תהיה צדיק. כי מה זה צדיק? רובו זכיות, רובו מצוות. והנה בא אליי למשל אדם. כבוד הרב, אתה אומר, מה אני? צדיק, רשע, מה אני? לא, אתה חביבי. לא חכם ולא רשע ולא תם. אתה בינוני אתה. חציו חייב, חציו זכאי. מה עלי לעשות שאני אהיה צדיק? מצווה אחת. תכריע את הכף, אתה במאזניים שלך עין בעין. תשים מעט סוכר, אז יראה לך כבר, יכריע את הכף, לכף זכות. תעשה מעט מצוות, מה יש? טוב, אני הולך לעשות מצווה. אז הוא הולך לבית המדרש, לוקח לו ספר, יושב ולומד שעה אחת באמת, בהתמדה, בלי שום הפסק, כלל ועיקר. בא אליי כעבור שעה, נו, עכשיו מה אני? אני עכשיו צדיק? לא, אדוני, אתה חצי חצי. לפני שעה אמרת לי אני חצי חצי. לפני שעה היית פחות מחצי חצי. אבל היה אסור לי לומר לך, מה אני אגיד עליך, שאתה רשע, חס ושלום, שהרוב עבירות, אסור לי לומר לך. אם אדם יעיד עצמו חצי חייב, חצי זכאי, כל שכן שאני צריך לראות אותך אותו דבר. אני אראה אותך שאתה רשע, חס ושלום? שניתי מפני השלום. עכשיו באמת אתה חצי חצי. אם כן, מה עליי לעשות? איך תעשה עוד מצווה אחת ותהיה צדיק. הוא הולך, עושה למשל מצוות כבוד אביו. שעה שלמה יש לו אבא ואמא זקנים. הולך, מלביש אותם, מאכיל אותם, משקיע אותם, עושה להם את נפשו. ואחר כך עושים כולם מברכים אותו כמו שברך יצחק אבינו את יעקב. בא, נו, עכשיו אני צדיק? לא חביבי, אתה חצי חצי. אני לא מבין אותך. כן, היה חסר לך שני דברים. שעה אחת שתלמוד תורה ושעה אחת שכבוד אביו. עכשיו באמת אתה חצי חצי. יש לך עוד מצווה אחת בצד צדיק, אמרנו. הוא הולך בפעם השלישית, נכנס לבית חולים, סועד זקנים, סומך נופלים, רופא חולים, בוקע חברים, עושה הכל במשך השעה. וחוזר כעבור שעה. נו, עכשיו אני כבר צדיק? לא, אדוני, חצי חצי. מה זה? לעולם יראה אדם את עצמו חצי חייב, חצי זכאי. לעולם. כדי שכל זה להמריץ אותו, שלא מבקשים ממך רק מצווה אחת. ואחר כך מצווה גוררת מצווה וילך מחיל חיל, ואז יש לו את העוז לבוא לבקש מהקדוש ברוך הוא בעשרת ימי תשובה. אבינו מכינו כותבנו בספר חיים טובים, כותבנו בספר צדיקים וחסידים.